כשהוא היה ילד, הוא רוצה לראות את השמחה של הילד. זאת אומרת שהוא רוצה לעורר את הילד שבתוכו. למה הוא רוצה לעורר את הילד שבתוכו? כי הוא רוצה את החוויה שהייתה לו אז, שלא היה לו דאגות, שהוא לא היה מוטרד. ואיך עושים את זה? את צריכה לגלות בתוכך את הפרספקטיבה הזאת, ולהביא אותה לרמת המודעות. זאת אומרת שההבדלה בין זה טוב וזה רע, היא בעצם למידה סביבתית, זה לא איזה נטייה טבעית, זאת אומרת, כי תינוק כן בוחש, הוא רעב. תשובה, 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 תשובה. שני הדברים הם גם סביבתיים וגם פנימיים. בתוכך כמנגנון, וגם הסביבה כמנגנון, לא כל דבר היא אומרת, זה טוב, זה רע. יש גם הרבה דברים בסביבה שמנגדים אותך, זה לא משנה, זה לא משנה, זה לא משנה. לא, יש הרבה דברים שיש, יש הרבה דברים שאת פשוט, נגיד לדוגמה, עם הכיסא פה או פה. יש מלא דברים שזה לא משנה, זה לא, תראה מה זה משנה, מה זה משנה, כאילו, את כאילו לא חושבים על זה בכלל. נגיד, זה לא משנה אם מעצם את הרגל ככה או ככה, מה זה משנה, נכון? מלא דברים. נגיד, בחברה שלנו, כגוף אחד וגם ברמה אישית, יש שני כוחות, יש את הכוח של המשנה, את הכוח של הלא משנה. זהו, עכשיו אם אחד יוצא מאיזון, אז אתה בבעיה. אגיד משהו לגבי... כן. לגבי התינוק, כשהתינוק יוצא לעולם, השאר בוכה. אבל הוא אולי בוחר, אולי באמת בוחר, אבל הוא לא יודע מה זה רע. זה שהוא בוחר, זה לא מה שרע לו, זה בוחר. אני אומר לך בשושלו, אני אומר לך ב... אני אומר לך בסוף, אני אומר לך בסוף. אני אומר לך משהו, אני רגע רוצה, אני מעניין שושלו. יש רע באופן ממש, יש פיסה. טוב, לא נפלא להם זוגיות. סליחה. לא, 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 רגע, רגע, לא, חברים. בוא נמשיך. בוא נמשיך. תינוק, כשאנחנו רואים תינוק בוחר, הדבר הכי שאנחנו יודעים על זה, זה שהתינוק בוכה. לא בעבר לזה, אנחנו לא יודעים מה הוא מרגיש, אנחנו לא יודעים מה הוא חושב. אנחנו רואים, אם אני הייתי בוכה, זה קירה לי. אז אם הוא בוכה, זה לא שרע לו. גם אם יש בובה, שאתה לוחץ בבובה והיא בוכה. והיא זה בובה. עכשיו, מה, הוא בובה? לא יודע. אבל אני יודע שכשתינוק בוכה, כל מה שאני יודע שתינוק בוכה. זהו, לא בעבר לזה. זה לא בעבר לזה. רגע, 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 מה זה אומר? אמרת סביב, שזה גם סביב. רגע, בוא נדבר על התינוק בוכה. שנייה. תינוק בוכה בדיוק כמו שהכיסא הזה משמיע רעש כשאני אתן לו מכה. זה תהליך טבעי, פיזיקלי. זהו. ולכן זה שהתינוק בוכה, זה לא אומר שהוא סובל. גם הנייר, אם אני אשרוף אותו, יש מי הרעשים. אז מה זה אומר שהוא בוכה? לא מרגיש נפרד מהעולם, נכון? לא, לא, לא. עכשיו אני אתן את ההיפוך. לא, לא, לא. עכשיו אני אתן את ההיפוך. ההיפוך הוא שכל ישות שקיימת באשר היא, יש לו חיסרון והיא מרגישה רע גם אם היא תינוק. אם אתה קיים, אם אתה חווה את קיומך, לא משנה באיזה רמה, באיזה לבל, באיזה עוצמה, אתה מרגיש רע. ברמה כלשהי. אבל זה לא קשור לזה שהוא בוחד, אין לו מה שמח, אין לו מה צוחק. לא, אבל אתה אומר, אם אתה חווה את עצמך, אתה אומר, אני פוטנט ומחובר להכל. אז שאתה מרגיש... אי אפשר, אין דבר כזה, אין דבר כזה. אתה לא יודע ליצור את ההפרדה בינך, בין הגוף שלך, בין הגבולות של הגוף שלך, לבין כל העולם. לא קשור לגוף. אם אתה מרגיש את זה שאתה קיים, יש לך חיסרון. אם אתה מרגיש אני, אם אתה חווה אני, אז אתה אומר, זה אומר שאתה חווה שיש משהו שזה לא אני, אתה חווה חיסרון, וזה לא משנה אם הוא בוכה או צוחק. מה שאני בעצם מנסה לומר, התינוק סובל, אם הוא יודע שהוא קיים, הוא סובל. אין לי מושג אם הוא יודע שלא. בסדר? אם הוא, הכיסא יודע שהוא קיים. אם נאמר שכן, אז כולם סובלים תמיד. אם נאמר שלא, אז האם התינוק יודע שהוא סובל? עכשיו, האם התינוק יודע שהוא קיים? אם תינוק זה כמו כיסא, אז הוא לא סובל. אם הוא לא כמו כיסא, הוא כן סובל. הוא חווה את שניהם בצורה מוחלטת בשם מה? מי אמר לך? את שניהם? ברמה פסיכולוגית, ככה מנתחים, קוראים לזה אצל בדיוקות השאלה. ומי אמר שזה נכון? ומי אמר שזה נכון? יש איזה, אני יכולה להגיד לך משהו, שבתור אימא, כן יש, כן התחברתי, ואתה כן מרגיש את זה, יש משהו באימא. אני אומר ככה, ברגע שהוא מרגיש את הקיום שלו ואת החיסרון שלו, אם היו, מביאים לך בובה. יש משהו באימא שהוא מרגיש... כשילדת ילד, כשילדת ילד, תקשיבי רגע, כשילדת ילד, אם היו מביאים לך בובה, שהייתה מתנהגת כמו ילד, ולא היית מבדילה, היית חושבת שזה הילד, והיית חושבת שיש לו רגשות. רק את משליחה עליו את הפירושים שלך. זאת אומרת, אם אני הייתי צועקת, אם אני הייתי מחייכת, זה כי אני אוהבת, אז כנראה שהוא אוהב. מה את יודעת? אני לא אומר שהוא לא מרגיש. אני אומר שאתה לא יכול לדעת מה הוא מרגיש. אתה אפילו... מה שאני משליחה עליו זה שהתינוק משליח עליהם את ה... מאיפה אתה יודעת מה יש לתינוק בראש? הוא לא יכול לאבד אותם. הוא לא יכול לאבד אותם.
תשים לב, תינוק מתחיל לצרוח. רוב האנשים, למעט האם, לא יכולים לך להתמודד עם הצרכות של תינוק. יש הרבה אנשים, אנשים חרשים לדוגמה יכולים. מי ששומע את הצרכות, זה משהו ש... למה? כי הוא משליך את זה על עצמו. כי הוא משליך את זה על עצמו. אני מסביר לך למה, כי הבן אדם חווה שזהו עצמו צועק, והוא אומר, אם אני תצועק ככה, אתה נראה שאני עומד למות, אז אה, לך אתה מה קורה לו. יש אחד שזורק את התינוק בחלון, אבל אני פסק ממש חישוב. שזה עושה רעש, הוא מציק לו. לא, כי הוא חווה, לא, לא בגלל הרעש, כי הוא חווה שזהו עצמו צועק, הוא חווה שזה כאילו הוא עצמו צועק. יש תקשורת שהיא גם, היא לא רק במילים ומודעת, יש גם תקשורת שהיא בתוך התת מודע, אתה יכול להעביר כל מיני מסרים. ותינוקות, בגלל שבאמת המערכת של השפה ומערכת ההגדרות עוד לא ממש חזקה, אז הם מעבירים את זה בטרך לא זה. הם מעבירים את זה בצורה יותר... מה את בא לומר בזה? רציתי להגיד שיש את הפיצול הזה אצל התינוק, שמצד אחד הוא מרגיש המון ניחותן, ובאמת אין לו את ההפרדה הזאת של טוב ורע, אז כאילו הכל זה הוא. יש לו פחות הפרדה, לא אין לו הפרדה, יש לו פחות הפרדה. שהכל זה הוא. זה לא נכון אבל, אוקיי, זה הרגשה של אני לא קיים, כי אין לו שום איזושהי... זה לא נכון אבל, אני אוכיח לך שזה לא נכון. אם אני צובט את התינוק לידו בעריסה, הוא מרגיש? לא, זה אומר שהוא לא מרגיש שהכל זהו. לא, הכוונה שהוא... באופן יחסי, הוא פחות יודע להבדיל בין הוא ללא הוא. נכון. אבל ברור שגם הוא מבדיל. הוא לא יכול להבדיל ביני לבינו, פשוט תינוק. הוא חושב שהתינוק והאימא זה... הוא יכול להבדיל, אתה רוצה לך נבדוק? עוד פשוט, מצוות אותך ברגל, ואותו ברגל תראי שכשמצוות אותו הוא יבדיל. עובדה, זה עובדה, אבל זה לא נכון. נכון, זה אומר שהוא מבדיל. אז רק חשבת שהוא לא מבדיל, אבל מתברר שהוא מבדיל. טוב, בוא נחזור לסיפור שלך. מה את אומרת? מה הבנת? שאלת שאלה קודם, האם אפשר להגיע לאהבה הפנימית בלי... כן, מה את חושבת? תראי, זה כמו בפיתוח תוכנה, אני אסביר לך. זה כמו נגיד תוכנה, זה כמו שצריך לעשות תהליך הפוך. בוא נבדוק איך הגיעו לזה, מה נעשה את אותו תהליך אחורה. עכשיו, את צריכה לבדוק איך הגעתי למצב העכשווי, ואז לעשות את אותו צעד אחורה. מה גורם לי היום שאני ארצה להיות מוצלחת, שיש לי איזו אמונה מסוימת. מסקנה, אני צריכה ללכת צעדים אחורה, לפרק את האמונה, ואז אם את לפרק את האמונה, אז את מגיעה למקום של השווה. כאילו אני מאמינה שבאמת המקום הזה של הלבדי בין טוב ורע זה עניין של אמונות שפיתחתי ואספתי במהלך החיים. אם אני, יש לי איזה חשד, איזה... שאת אומרת שזה מחויב שזה ככה. לא, יש לי חשד שאומר שיש איזה נטייה טבעית, אורגנית, לדחות ולרצות. כן. וזה מה שגורם לנו לפתח מערכות של טוב ורע. אורגני זה לא טוב ורע, טוב ורע זה כשיש תודעה, נכון? תראי, מהצד של הדיפולט זה לא טוב ורע, זה פשוט קורה. נגיד אני אקח את האש, אני אשרוף את הנייר, זה יישרף. זה לא טוב ורע, זה קורה. אני יכולה לשפוט את זה בשביל לא לרצות את זה, בשביל ההמשכיות שלי, שלא להישרף. לא, תראי, תקשיבי, אם את מתייחסת לעצמה, את אומרת? את אומרת שאולי התפיסה של הטוב והרע היא נובעת מעצמה כמו שהעץ צומח. נכון. ואז מה אני יכולה לעשות? זה עץ צומח, אי אפשר להתנגד לזה, נכון. נכון, אני הבנתי דבר. אבל מהצד שאת פועלת כמנגנון שמעצמו מבדיל בין טוב לרע, מהצד הזה גם אין שום שאלה, כי זה אין בזה רגשות בכלל. אני מוכן לקבל את זה שיש אינסטינקט לילד שכשרואים אש הוא בורח. מוכן לקבל. עכשיו, האם אנחנו אומרים שזה תהליך תודעתי או לא? אם זה תהליך לא תודעתי, אז גם אין שם חיסרון, אין שם אהבה, אין שם סינה, זה פשוט קורה. כמו שנגיד, הרוח דוחפת את העלים של העץ, והם זזים, אז היד של הבן אדם בורחת מהאש, וזה פשוט קורה. ואין שם, אבל אין שם פחד, אין שם אהבה, אין שם סינה, אין שם כלום. אנחנו לא מדברים על זה, אנחנו מדברים על התהליכים התודעתיים שהתפתחו, שבהם אתה חווה הזדהות. ואותם אפשר גם לעשות היפוך, את מבינה? אם אתה באחד, זה לא אומר שהגוף שלך מפסיק לנשום. הגוף נושם מעצמו, אני לא ניסי, לא יש, לא, כשנולדתי לא אמרו לי טוב, תתחיל לנשום. נשם, נכון? אבל אז זה גם לא מפריע לך, זה פשוט נשם. מפריע לך ההזדהות שלך עם הנשימה, שאתה אומר, אולי אני לא אנשום, אבל את האולי אני לא אנשום, את זה אתה יכול לבטל. נניח שאתה חייב לנשום.
איך שנולדת התחלת לנשום, נניח, עוד לפני שנולדת, נניח, התחלת לנשום, דופק פעם, לפני. עכשיו, את זה, זה לא מפריע לי, מה אכפת לי שאני נושם או לא נושם, זה לא עניין. מה שמתחיל להציג לך, שאתה אומר, לא, אבל אני אוהב את זה שאני נושם, ולא אוהב את זה שאני לא נושם. אבל זה דברים שהתפתחו בך אחר כך. הם לא מולדים, זה כבר התייחסות שלך לטבע שלך. נניח שזה טבעי שתברח מאש, כמו ש... השיח נשרף מהאש, בסדר? לא יודע מה. כמו שמיים מחבים את האש, ככה אני בורח מהאש, נניח. אבל זה, בסדר, זה תהליך. לא, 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 אנחנו לא מדברים עליו בכלל, אין בה שם שום שיפוטיות. אנחנו מדברים על המקום שיש בו שיפוטיות. מבינה, אני לא מנסה לפתור את איפה שאין בעיה. כן. אנחנו מנסים לפתור את הצד שבו אני מכור. אבל אתם אומרים, למשל... אז זה מביא אותי לחלוקה של רגשות ותחושות, זה כאילו תחושות מסדר ראשון, שבעצם הם אורגניות או אינסטינקטיביות. יש דברים שקשורים אלייך ויש דברים שלא קשורים אלייך. מה שלא קשור אלייך לא משתתף בשיחה שלנו, כי הוא בכל מקרה לא מהווה בעיה, הוא קורה מעצמו. שמה? את יכולה להגיד כזה דבר, אם אני רעבה אני קמה לאכול, בלי קשר לאם אני אוהבת לאכול או לא אוהבת לאכול. אז זה בכלל לא מפריע לנו, זה לא קשור אלינו, בכלל זה לא בשיחה. זה לא קשור, אני חושבת שהרגשות הנלווים הם בעצם באים לגבות איזושהי מגמה טבעית. מה ההוכחה שזה לא נכון? הבנתי, מה ההוכחה שזה נכון? כי עובדה שהמגמה הטבעית הייתה קיימת לא לפני הרגשות, נכון? אם לא, אז זה לא מגמה טבעית. כאילו השתכללו, אבל... סבא, אבל אפשר... תקשיבי. האם הדבר הזה הוא מחויב המציאות או לא? יש דברים שאת אומרת, זה מההתחלה זה ככה. אבל אם, נגיד לדוגמה ילד, בוא נגיד ניקח ילד, ילד מפחד מאש, לא. אבל אם הוא ייגע בטעות באש, הוא יברח אחורה, נכון? אבל הוא לא מפחד מהאש. מבינה את ההבדל? הוא לא מפחד מהאש, אבל אם האש לא תיכנס לאש, הוא ישר אינסטינקטיבית, למרות שהוא עוד לא פחד. נראה לי שמעכשיו הוא מפחד מאש, מהרגע שיש... לא, חכי, התחושה שנצרבה לו במוח, אם אני מחכה לו את הזיכרון, נצרב לו במוח שהחום... יוצר אחר כך כאב, אז הוא משליך את הזה על הזה, מבינה? ואז עצר לו את הפחד, אבל ילד שנולד פעם ראשונה, הוא לא מפחד מאש, מה יש לו, מה הוא יודע מה זה אש בכלל? עכשיו רגע, עכשיו מה אני בא להגיד? אני לא בא להגיד לך... הוא מפחד מהאש או שהוא מפחד מהכאב? הוא מפחד מהכאב של האש. לא משנה, הוא לא... הוא גם... מי מפחד? בן אדם. בן אדם מפחד מהכאב, רגע שנייה, מה אני בא להגיד? כשאני אומר לבן אדם תתבונן לתוכך, תגיע למקום של השווה, לא הכוונה שלי ואז לא תברח מהאש. מה שקורה מעצמו, קורה מעצמו. הכוונה היא ואז לא תפחד מהאש. זאת אומרת, עוד פעם, יש את המקום שבו אתה כן מפחד מהאש, אתה רואה שתברח. כי זה בעולם שלנו. וברמה הפנימית אתה צריך להיות בחוויה שאתה לא מפחד מהאש. זאת אומרת שאתה כאילו מנטרל את האמונה שלך, את האמונות שלך לגבי הדבר, את הפירושים שלך לגבי הדבר. איך עושה? על ידי שאתה שואל את עצמך, למה? אני מאש. למה אתה מפחד מאש? כי... זה שורף. ואז מה? כי זה...